אחורה, יפה. איך זה מפריע לחיילים? אני לא... אני אתחיל איתך עכשיו דין בחשבון לכל דבר בעניין, יש לי לחץ במחסום. תקשיב, אני לא מדברת איתך, לא מדברת עם החיילים שלך. המחסום הזה, הוא שטח בחלתי. ואני קובע עם כל הכבוד את המקום שאת תהיה או לא תהיה. אני אהיה רק במקום שאני יכולה לצפות בו על המחסום. משם אני לא יכולה לצפות. אין לי כוח, אתחיל להזמין משטרה ושתיים. באמת אין לי כוח. וואלה, באמת, אתם לא יודעת אותך. הלו. אז אני אבקש ממך, תהיה שם, המקבילה בתור ההומניטרי זה זה, שגם מפה אנחנו לא רואות. אני אלך עכשיו למקום שאליו הוא שלח אותנו. ושסירבנו ללכת. כי הוא החוק, והוא יגיד לנו איפה לעמוד. לפה אסור לך. לא מדברת איתם, אני רק אסור לך לעמוד. אסור לך לעמוד. אסור לך לעמוד פה. אני לא אומרת פה, אני רק מצלמת. אסור לך צלם, את עומדת. למה את מצלמת? אסור לך מצלמת. אופה, זה איזה מקורות. את צלמת אותי, לא? לא מצלם את הפנים שלך. לא קשור, את צלמת אותי. לא שום דבר. ישראל, בוא נגיד לך. נו, דפנה. אני רוצה לראות מה קורה איתם. אני רוצה לראות שלא יקרה להם שום דבר. מפריע לי עכשיו תפריע. לא מתקרבת אליך, אני עומדת במרחק. אני עומד במרחק, לא מתקרבת. אני מצלמת את המכונית שם. ישראל, ישראל תוריד את היד שלך. אנחנו עומדות בדיוק איפה שאנחנו עומדות בכל יום בשבוע, פעמיים ביום. חבל על הדיבור, מי אנחנו? לא, אני לא באה, אני עומדת אותו במחסום. מותר להפיל כוח, אני יודעת. תורידי את היד ממני, תורידי את היד ממני. זהו! אני לא מפריעה לך, אני לא מדברת איתך, אני לא מדברת איתו, אתם פניתם אליי. אני עומדת פה בשעה. זהו, בואו נצא את השטויות האלה יד לנו. שני! שני!